אומרים לנו, לפעמים אני מודע, וגם כשלפעמים אני מודע, באיזה רמות עומק אני מודע. כאילו זה לא יציב אצלי. זה כאילו אני יכול פתאום להיות מודע, קצת פתאום יותר מודע יותר לעומק. רגע, אבל אני רציתי להגיד משהו אחר. אני רציתי להעביר מסר שמה שעכשיו אני עושה איתו, עשינו איתו, זה בעצם התבוננות שהיא לא תיאורטית, פילוסופית, למה אני לא רוצה, למה אני מפחד מכאבים. לא, קודם כל אתה כרגע מפחד מכאב כי כרגע אתה חושב שיש אופציה שתרגיש כאב, וכי כרגע כשאתה חש כאב אתה לא רוצה אותו. אתה מרגיש מנורה. ולכן במילה אתה לא רוצה, ומאחר שאתה לא רוצה שיהיה לך רע, באופן כללי, פלוס אתה חושב שאתה יכול להרגיש כאב, פלוס אתה כרגע חושב שכאב זה רע, לכן מחויב שאתה מפחד מכאב. זה כל הסיפור. אני מנסה לענות תשובות אחרות, כי התשובה של... קודם כל עד כאן זה נכון. עכשיו השאלה היא, זה למה, תראה, את האופציה, תראה, יש פה שלוש, יש פה כמה עוגנים. אחד, אתה כרגע, תראה, קודם כל בזינה, אתה כרגע יודע, סליחה, אתה כרגע מפחד מכאב, וזה עובדה, אמת? עכשיו, אחד, מה השורשים של זה? אחד, הוא כרגע מפחד מכאב. יש לזה שורשים. שורש אחד, אתה יודע, שאתה כרגע יש את האופציה שאולי תחווה כאב. שתיים, אתה כרגע, כשאתה מדמיין כאב, אתה חווה אותו כרע. שלוש, אתה לא רוצה להרגיש רע. אוקיי? הנגזרת של אלה זה, אני מפחד מכאב. עכשיו, תחליט את מי אתה רוצה לתקוף. את האופציה שהיא תרגיש כאב, את זה שאתה לא רוצה להרגיש רע, או את זה שכאב גורם לך רע. אתה מבין את זה? תסביר את זה. יש שלושה גורמים שבגללם אני חושב שכאב זה רע, בגללם אני מרגיש, בגללם... שלושה שורשים שיוצרים את מחייבים את הפחד שלך מכאב. מחייבים את הפחד. שאם הם קיימים אתה חייב לפחד מכאב, כי הצירוף שלהם שווה פחד מכאב. אוקיי? תענה לזה? כאילו אם תוסיף 1, 2, 3, חייב לצאת לך צבע X, אין אפשרות אחרת. אז מה שלושה דברים שהם מהווים, מה המהות של הפחד מכאב, מה המהויות, כאילו המהות שהיא מורכבת בשלב הלכים של פחד מכאב, מה? אחד, שאני חושב שיש אופציה שיהיה לי כואב. שתרגיש כאב. יש אופציה שאני ארגיש כאב. כן. שתיים, שאני חושב שכאב זה רע. יפה. עכשיו תגיד לי אתה, למה אתה רוצה להטיל ספק? אתה יכול להגיד וואלה, בזה שכאב גורם לי להרגיש רע, אני לא אטיל ספק, אבל אני אטיל ספק למה אני בכלל רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע. אתה יכול גם להטיל ספק בזה. בסדר, אבל זה הרבה יותר פנימה. זה מה, אני ארצה להרגיש רע? זה בכלל אין אפשרות. אוקיי, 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 אל תרצה להרגיש רע, הכל בסדר גמור, רק תרגיש פחות רע או אל תרגיש רע מכאב. כי לבדל את האופציה, מה, אתה יכול לחשוב שלא תהיה אופציה שתרגיש כאב? אין אופציה כזאת. אופציה תמיד יש. עוד שאני אומר שאפשר לבטל את שלושתם. אפשר לבטל את המחשבה שאומרת שיש אופציה שתרגיש כאב, אפשר לבטל את המחשבה שאומרת שכאב זה רע, אפשר לבטל את המחשבה שאומרת אני רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע. שלושתם ניתנות לפירוק. אבל מה שנראה לך החוליה הכי חלשה היא החוליה של כאב זה רע. ולמה כאב זה רע זה נראה את החוליה הכי חלשה? כי החוליה הכי חיצונית, מבחינת צורות ומהויות, זה שיש אופציה שתרגיש כאב זה הכי מחויב. כי לא יכול להיות שלא תהיה אופציה. זה שאתה רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע, זה פחות מחויב, אבל זה מאוד עמוק. וזה שכאב גורם לך להרגיש רע באופן יחסי, זה הדבר הכי יחסי. למרות שזה מאוד חזק, אבל זה הרבה פחות, אבל זה פחות חזק מאני רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע. כאילו אני רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע, זה יותר מחויב בעיניך מאשר כאב גורם לי להרגיש רע. ויש אופציה שאני ארגיש כאב, זה בטוח נכון, כי אין אופציה שלא יהיה אופציה. אוקיי? כאילו זה המחויב מצד הגדרתו. אתה הבנת את זה? תסביר את זה בבקשה. ש... אני מנסה לתקוף את החוליה הכי חלשה, הכי פחות מחויבת, וזה שיהיה אופציה שיכאב, זה מאוד מחויב, הכי מחויב.
זה שאני לא רוצה להרגיש רע, זה קצת פחות מחויב, אבל עדיין מאוד עמוק וקשה להפקפק בזה. ואת האופציה של הכאב זה רע, כאבו מי להרגיש רע, אז אותה אפשר לבדוק. זה הגיוני לך? כן. יפה. עכשיו אתה מפחד להרגיש, אתה מפחד מכאב? יפה. מה אנחנו בודקים עכשיו? למה מה? כן, לא, ולמה אתה מפחד? כי כרגע אתה חווה שכאב זה רע. אז כרגע בבקשה, אתה מסוגל לחוש כאב? צוות אותו עכשיו. רגע, אבל לא צריך גם כאילו להגיד לנו, כאילו יש כאב שהוא טוב, שהוא חיובי? כלום. לא מעניין. הוא כרגע לא רוצה את הכאב, למה? אתה רוצה את הכאב? לא, אתה שואל למה זה רע, לא? כן, לא. סליחה, אתה צודק, נכון. לא, אני כאילו חושב שזה... הלכת שאלה בקדימה. בסדר, אתה צודק, אתה צודק, בסדר, אתה צודק. אצלי זה כאילו זה... קשה לי להבין בלי זה, אבל בסדר. אוקיי, מה אתה מרגיש? כואב. יפה. זה טוב לך? האם זה יוצר לך תחושה טובה או תחושה רעה? רעה. יפה, עכשיו תעשה טובה. אל תחליף לי את המילה רעה למילה לא נוח, או למילה לא נעים, או למילה לא ענה. כי זה אותו דבר. למה זה רע לי? כי זה לא נעים לי. אמרת את אותו דבר. רע, לא נעים, לא כיף, זה אותו מילה. בסדר? אתה מפנו את זה? כאילו, אל תחליף לי את המילה במילה. למה רע לך? אני לא אכפת לי. אתה חושב שאתה חייב להרגיש רע מהתחושה הזאת? לא. יפה. אז למה אתה מרגיש רע מהתחושה הזאת? בוא אני אשאל אחרת, למה אתה חושב שאתה לא חייב להרגיש לך מהתחושה הזאת? אוקיי, אז בבקשה, תחליט שאתה לא רוצה להרגיש רע. אתה כרגע מרגיש רע? מהתחושה? אתה חייב ברגע. אתה כרגע חווה שאתה יכול להחליט שאתה לא רוצה להרגיש מזה רע? כי אם כן, אתה לא צריך לפחד מכאב. אמרתי אולי, לא יודע. לא, בסדר, מה אתה חווה? תראה, אם אתה אומר, וואלה, אני חושב, ואני כרגע חווה, שאני יכול להחליט שאני לא מרגיש מזה רע. לא, אמרתי ש... לא, אם כן, לא, אם כן, אם כן, אז אתה לא יכול לפחד מכאב. כי מה אתה מפחד מכאב? זה פשוט תחליט, שאתה לא רוצה להרגיש רע, בסדר, אתה עושה. עד היום לא הכרתי, כאילו... בוא נבדוק. אז בוא נבדוק, מה שם, אתה כרגע מרגיש רע מהכאב. למה? אתה רוצה צורת מציאות אחרת? זה לא אמת. זה יותר מדי אמת. עוד פעם, מה אתה רוצה? שיהיה עכשיו היה פה רק בלי הכאב. למה? ולו, כי אז אני ארגיש פחות רע. בסדר, אבל לא הסברת למה זה עושה לך מלכתחילה. תראה, אתה כרגע מרגיש מזה רע, אמת? אתה כרגע מרגיש מזה רע, אמת? למה אתה מרגיש מזה רע? כי... אני לא רוצה את זה. תגיד לי מה, אתה עושה לי טובה? מה אתה רוצה שאני אגיד? מה שאתה מרגיש, אתה מבין שזה רק בגלל... אוקיי, יש עוד סיבה חוץ מזה שאתה לא רוצה את זה? לפני שהקחתי את ההסבר הזה, אני לא יודע מה הייתי אומר. לא יודע מה הייתי אומר. היית סובל מספיק עד שהיית אומר אותו. אוקיי. בסדר, היית אומר לא יודע. נכון. עד שמרביצים לך, היית אומר, טוב, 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 הבנתי, נכון, זה אני לא רוצה את זה. אתה מבין, מה הסיפור? למה אתה לא רוצה? כאב, למה? השאלה, סליחה, למה כאב גורם לך להרגיש מה? כמו ילד קטן, לא רוצה, לא רוצה. אוקיי, למה אתה לא רוצה את הכאב? מה אתה לא רוצה? למה אתה לא רוצה את הכאב? האם זה שאתה לא רוצה את הכאב זה מחייב את זה שתרגיש רע? אוקיי, האם יכול להיות שלא תרצה את הכאב ועדיין ותרגיש ממנו טוב? אוקיי, האם יכול להיות שאתה לא תרצה את הכאב ותרגיש ממנו רע? לא.
אם יכול להיות, שאתה לא תרצה את הכאב, אתה אמרת, אני לא רוצה את הכאב, ולכן אני מרגיש מנורה. האם יכול להיות שאתה לא תרצה את הכאב, ועדיין תרגיש מנורה? שאלה ראשונה שאלתי אותך, האם יכול להיות שתרצה את הכאב ותרגיש מנורה? עכשיו, האם יכול להיות שלא תרצה את הכאב ותרגיש מנורה? זאת אומרת, מה הגענו למסקנה? שיש לנו לפחות, אולי יש עוד סיבות שאתה מרגיש רע, אבל יש לנו לפחות דבר אחד שבוודאות של 100%, אם הוא קיים, אתה מרגיש, לא, סליחה, אתה מבחינתך כרגע אומר שיש דבר אחד שאם הוא קיים, אתה מרגיש מהכאב רע, ואם לא, אתה לא מרגיש מהכאב רע. באמת? מה זה הדבר הזה? הרצון שלך. שמה הרצון אומר? אופה, עכשיו אתה מרגיש מהכאב רע? איפה, למה? אתה לא רוצה. מה אתה לא רוצה? יפה. עכשיו, יש עוד סיבות לדעתך? אם להכאב. כן, לא. האם יש עוד סיבות שגורמות לך להרגיש רע מהכאב? תראה, את הכאב הזה אתה יכול לעצור, אבל את האופציה שיחב לך אתה לא יכול לעצור. אז אתה צריך לדעת לסדר עם הכאב, איכשהו. או לדעת לחיות עם הפחד איכשהו. תבחר מה אתה רוצה. לא, מה תשובות סיבות. אוקיי, יפה. עכשיו תעצור. אז למה כרגע רע לך מהכאב? אני אמרתי לו, עצור. למה כזה גרה לך מהכאב? כי אני לא רוצה. למה אתה לא רוצה אותו? לא, סליחה. למה אתה לא רוצה את הכאב? לא, אתה לא אמרת כלום עכשיו, עכשיו אתה קוקו. מה זה נראה לי שכאב זה רע? אתה לפני שנייה אמרת שכאב אתה מרגיש מנורה כי אתה לא רוצה אותו. זאת אומרת, אני לא רוצה אותו כי אני מרגיש מנורה, אז פתרנו את הבעיה, תרצה אותו ולא תרגיש רע, לא סדרנו את הנושא. לא, זה אומר כאב שרע. לא, הוא תרץ את... לא, הוא קודם אמר כאב רע כי אני לא רוצה אותו. אבל אני לא רוצה אותו כי הוא רע. אבל הוא לא רע, אז תרצה אותו, והוא לא יהיה רע. מה אתה אומר, אתה כאילו שונא מישהו, ואתה אומר, למה אתה שונא אותי? כי אני שונא אותך, איזה תשובה הזאת? אז זה לא אומר כלום, אז אל תשנא אותי, ואז לא תשנא אותי. לא יודע מה התשובה. לא, אבל זה תשובה מטופשת. כאילו, אתה לא מבין אפילו מה ענית, זה כאילו, למה אני לא רוצה את הכאב? כי כאב עושה לי רע. למה הוא עושה לי רע? כי אני לא רוצה אותו. כאילו, אז מה אמרת פה בעצם? לא רוצה אותו ועושה לה זה אותו דבר. אוקיי? למה אתה לא רוצה את הכאב? כי יש עוד דברים שאתה לא רוצה בחיים? כן. מה הדוגמה? ספק. למה אתה לא רוצה את הספק? לא, רגע, אבל בוא נחזור לכאב עוד פעם. למה אתה לא רוצה את הכאב? עשיתי שהוא ייתן לי שורה אחרת. למה אתה לא רוצה את הכאב? אוקיי. תודה. יפה. עכשיו, למה אתה לא רוצה את הכאב? זאת שאלה. איך פותרים אותה? הולכים, מפשיטים אותה. במקום למה אני לא רוצה את הכאב, במקום זה שואלים, למה אני לא רוצה, מה? דברים מסוימים. אמרתי, למה אני לא רוצה כאב? למה אני לא רוצה דברים מסוימים? אתה מבין את ההיגיון? אני מכיר את החקירה, היא לא... אתה רוצה עוד כאב עד שתגיע לשאלה הזאת? שואל ברצינות, זה לא מסובך. אתה פשוט תכניס לעצמך לסיטואציה של כאב, שאתה לא יכול לברוח ממנו, ולמזלך הטוב, אתה מכיר אותי, ואז אתה תהיה חייב לשאול את השאלה, ואתה נשאל אותה באמת בעוצמה חזקה. אין מילות אחר. זה או שתתרגל לכאב, או שתקבל את שמפחד ממנו, או שתבין למה אתה מפחד ממנו. מה בעצם לא ביקשו? תבין למה אתה מפחד, למה הוא רע לך. מה אתה מבין? לא, כי עד עכשיו עצרנו ב... אולי אתה צריך לחזור לאזור המרכז, אני חושב, ויהיה לך יותר רע, ואז יותר מהר תגיע לאחדות ולחבות. אתה כנראה כל היום נח. נח, כל זה, אתה יודע, פעם בשבוע יש לי איזה בעיה כזה, כל השאר אני יכול כרצוני. סתם, אתה לא צריך לחזור למרכז, אתה צריך עוד שכל. אוקיי,
עכשיו, אני אומר עוד פעם, למה אתה לא רוצה את הכאב? תראה, שאתה אומר שאתה לא יודע, מה אתה מצפה? שאני אתן לך תשובה, או שאתה מצפה שאני אגיד לך, אם אתה לא יודע, אז לא נמשיך. מה אתה מצפה? מישהו? אוקיי, ומה? אמרנו שאתה חקירה... אז אני אתן לך כיוון למחשבה. אמרנו שאתה חקירה אינטלקטואלית, אני מכיר. לא, אני אתן לך כיוון למחשבה. לא, אבל אתה אומר, לא יודע, אוקיי, לא יודע, אין לך שום רעיון, שום איזה אופציה, תראה, אולי אני לא רוצה את הכאב, כי משהו... עוד פעם, אני מסביר לך איך פותרים שאלה הזאת, ואיך פותרים שאלה כזאת ברמה האינטלקטואלית, אני מסביר לך. אני לא רוצה את הכאב, זה נובע, מה זה אני לא רוצה את הכאב? אני לא רוצה את הכאב, זה בעצם יש משהו שנקרא כאב, יש משהו שנקרא אני, יש משהו, יש ביניהם מערכת יחסים של רצון, יש אני רוצה, יש אני לא רוצה את הכאב. עכשיו, במקום לשאול למה אני לא רוצה את הכאב, אתה יכול לשאול למה אני לא רוצה דברים באופן כללי. זה בעצם לשאול מה גורם לי לרצות או לא לרצות דברים. עכשיו, איפה לאחרונה לא רצית משהו? אתמול. לא, היום, עכשיו. היד שלך הייתה פה, הכנסת עוד יותר עמוק. למה הכנסת עוד יותר עמוק? כי לא רצית, שאתה בחוץ. זאת אומרת, אני לא צריך לנסוע לאתמול. מה, רק אתמול לא רצית משהו? הנה, עכשיו לא רצית. זה החזק. הנה, עכשיו רצית עד החוצה. למה רצית עד החוצה? לא יודע. אתה באמת לא יודע. כאילו מה, אתה באמת לא יודע. אתה דובר את השפה העברית? כן. לא, זה לא, בוא נראה מה אתה כן יודע. תקשיב, אתה חושב שאתה היית חייב להוציא את עד החוצה? לא. אתה בחרת להוציא את החוצה? למה? לא. מה זאת אומרת בחרת? מה פירוש בחרת? אז איך אתה יודע שבחרת? אני רק רוצה להסביר משהו. כשמישהו, אני שואל אותו שאלה, והוא אומר לא יודע, אז אחת השיטות להתמודד עם לא יודע, זה על ידי שלוקחים משהו שהוא כן יודע, וגורם לו לראות שאם הוא לא יודע את זה, הוא גם לא יכול לדעת את השני. אתם, אם מישהו אומר על משהו אני לא יודע, נגיע לדד אנד, מה שעושים, מה שאפשר לעשות, זה לבדוק מה הוא כן יודע, או מה הוא אומר שהוא יודע, וליצור קונפליקט בין זה שהוא אמר שהוא לא יודע, לזה שהוא אמר שהוא כן יודע, להראות לו, רגע, רגע, אם אתה לא יודע את זה, איך אתה יודע את השני? כאילו, אני שואל אותו, הוצאת את היד? כן. למה? לא יודע. אתה בחרת להוציא את היד? כן. אתה יודע שאתה בחרת להוציא את היד? כן. איך אתה יודע שבחרת להוציא את היד? אז... אתה מבין? הרגשתי. הרגשתי. מה הרגשת? שהיד הייתה בשני, ואז זה... יפה. זה לא נראה ש... זה אומר איך אתה יודע שהוצאת את היד. זה לא אומר איך אתה יודע שאתה בחרת להוציא את היד. הרגשתי שאני זה שהוצאת את היד. אנחנו יודעים שאתה הוצאת את היד. ברור, זאת היד שלך. אתה הוצאת אותה. אנחנו יודעים, אבל למה אתה אומר שבחרת להוציא את היד? אני חושב שהוא לא בדיוק בחר. זה הייתה תמונה שהוא שם למודעות. הוא בחוויה שלו חווה שהוא בחר. לא אכפת לי כלום. שהוא יעמוד מאחורי המילה שלו. בחר מילה גדולה, רציתי. כן. אני לא יודעת. אתה רצית להוציא את היד? כן? מה זאת רציתי? אם עכשיו אני לוקח כוס זה ושופך, המים נשפכו, אמת? עכשיו, אתה, היד שלך, יצא החוצה. גם אמת? יפה. המים רצו להישפך? בעיניך, החווה שלך, הם רצו להישפך? לא. אתה רצית להוציא את היד? מה זה אומר רצית? מה פירוש רציתי? מה פירוש המושג רציתי? מה זה רציתי? אתה אומר, אני רציתי להוציא את היד. מה זאת אומרת רציתי? מה הכוונה רציתי? שיש לי יכולת בחירה? לא, לא, אל תמציא לי מילים. מה זה אומר רציתי? אין בחירה, לא אכפת לי בחירה, לא הייתה לך בחירה, בסדר? לא מעניין בחירה. הפירוש רציתי, תתרכז, כי הרציתי מגלם בתוכו מה שזה אומר. היד הייתה בפנים, הוצאת אותה. בוא ניקח דבר עכשיו, נגיד היד שלך מונחת בזווית מסוימת. האם אתה יכול לשנות את הצורה של היד? אל תשנה, אבל אתה יכול לשנות? כן. אתה חושב שאתה יכול לשנות את הצורה של היד? לא.
האם אתה כרגע זה שמחליט שאתה תהיה בזווית כזו או בזווית אחרת? בחוויה שלך, לא, ב- ב- שלא, לא ב- באופן פילוסופי מופשט, בחוויה שלך. Okay. יפה. למה כרגע אתה מחליט שאתה תהיה ככה ולא אחרת? אתה בוחר כרגע שאתה שאת תהיה ככה ולא אחרת? כן. Okay. יפה, למה אתה בוחר את זה? איך אתה יודע שאתה בוחר את זה? אם זה ככה זה מה שאתה בוחר? אם זה ככה זה מה שאתה בוחר את זה? אם יש לי שאלה, אדם בגוף שלך, אדם בגוף שלך זורם? כן? אתה בוחר כרגע שהוא יזרום? כן. אתה בוחר שאדם בגוף שלך יזרום? אתה יכול להגיד לאדם ברגל אל תזרום? האטומים בגוף שלך זזים כרגע? כן. אתה בוחר שהם יזוזו? כן, אני יכול להתאבד, נגיד. והם לא יזוזו? הם לא יזוזו? אז אני אומר לך שהם יזוזו, בכל מקרה. לא, בעצם זה שזה קורה, זה אומר שאתה בוחר את זה? יש פה שולחן, אתה בוחר שהוא יהיה פה, יש פה קיר, אתה בוחר שיהיה פה קיר? מה, זה שזה קורה, זה אומר שאתה בוחר את זה? יש לי שאלה, אתה קרא ליד שלך ככה, איך היא עוד יכולה להיות, באיזה זווית נגיד, על הספה, תחזיר אותה לשם, ולמה היד שלך לא נמצאת על הרגל עכשיו? ככה יותר נוח לך. מה זאת אומרת ככה יותר נוח לך? מה הכוונה? ככה יותר נוח לי. מה זאת אומרת ככה יותר נוח לי ולכן, ומאחר שככה יותר נוח לי לכן, אז מה? אז מה אם ככה יותר נוח לך? מה אתה רוצה? יפה, מה זה אומר רוצה? מה פה משהו רוצה? ככה אני רוצה. מה זה רוצה? מה פה? ככה אני רוצה. אני רוצה שאת תהיה פה ולא פה. אוקיי? מה זאת אומרת ככה אני רוצה? מה פה משהו רוצה? אתה מבין, זה התבוננות הכי בסיסית בכדור הארץ. וזה לא תרגולת של מדיטציה או משהו. כאילו זה לא איזה שב, תתבונן, זה כאילו תכלס, בוא נבדוק תכלס. למה אני שמת את פה ולא שמת את פה? בוא נבין את זה, מה זה למה פה ולא פה? זה הכל, למה רע לי מהתחושה הזאת? וטוב לי מהתחושה הזאת. מה זה אומר? אמרת, אתה כרגע חווה שאתה רוצה שאת תהיה פה ולא פה. באמת? מה זה אומר רוצה? תסביר לי מה זה רוצה. אתה לא יודע מה זה רוצה? אבל אתה יודע שאתה רוצה. אז מה, אתה לא יודע מה אתה יודע? זאת אומרת, אתה אומר, אני יודע משהו ואתה לא מבין מה אתה אומר. מה זה רוצה? מה זה אני רוצה? תחושה אנחנו יודעים, רצון זה תחושה, אבל מה זה אומר? מה יש מאחורי הרוצה הזה? למה אתה רוצה את זה? ככה סתם רוצה את זה? אז מי אמר שאתה רוצה את זה? כאילו, אז מה ההבדל בין דברים שככה סתם קורים בלי שאתה רוצה אותם? כאילו, מה זה רוצה בעיניך? תסתבר, אתה רוצה ככה סתם לדעתך? בוא נשאל לך, יכול להיות או שזה סתם או שזה לא סתם, הגיוני? עכשיו, אתה רוצה, האם אתה חושב שזה סתם רוצה שזה יהיה פה ולא פה? כן. סתם רוצה. אוקיי, כאב, אתה רוצה? לא. אתה חושב שאתה סתם רוצה או שסתם לא רוצה כאב? כן, כן, הפתרון מאוד פשוט, פשוט תרצה את הכאב, סדר את הנושא, כאילו, אתה יודע, מה אתה מסתבך כל כך הרבה. להגיד, אני חווה שזה סתם, זה בעצם לייחס לכאב משמעות של סתם. לא, כי זה בעיניי יותר סתם מכאב. יותר סתם? פחות חשוב. פחות חשוב. ומה לא סתם? וזה רק סתם? אתה מה, אתה סתם עושה דברים, אתה סתם רוצה? כאילו, מה הסיפור? מה יש מאחורי הרצון שלך? תראה, מה זה רוצה? מה אתה חושב שזה רוצה? רוצה זה חיסרון, אבל רוצה להשלים חיסרון. איזה חיסרון הוא רוצה להשלים כשהיד שלו פה? אתה עכשיו, דוגמה, היד שלך שם, אל תוזיף אותה, שם. אתה רוצה שתהיה שם? כן.
מה זה אומר אתה רוצה? איזה חיסרון אתה משלים איזה שעד שלך שם? אמרת רצון לחיסרון. איזה חיסרון אתה משלים בכך שעד שלך שם? חיסרון? אני שאלתי מה זה רוצה? אמרת רוצה? לא, זה כאילו זה היה השלמה של החיסרון. וכרגע למה היא שם? כדי להשלים את החיסרון הקודם? אבל היא כבר שם. כרגע זה לא שווה. יפה, ואתה רוצה שהיא תישאר שם? היד שלך כרגע שם? כן. אתה רוצה, האם כרגע ברגע הזה אתה רוצה שהיא תהיה שם? או שקודם רצית ועכשיו היא נשארה שם? קודם כל רציתי, עכשיו היא שמה. אז כרגע היא שם בלי קשר לזה שאתה רוצה או לא רוצה? אתה לא חווה שכרגע אתה רוצה שהיא תהיה שם? לא, כי כרגע זה נוח לי. כרגע זה כרצוני. עוד מעט זה לא יהיה נוח. רגע, כרגע אתה רוצה שהיא תהיה שם. מה זה אומר אתה רוצה? מה כרגע אתה רוצה? לא, אתה נתת תשובה על חסר. אז אני אסביר לך מה זה רוצה. מה אתה, מה היד שלך עכשיו שם, על הראש? אתה כרגע רוצה שהיא תהיה על הראש? אני אגיד לך מה זה רוצה. רגע, חכה. מה זה בשבילך רוצה? אני רוצה, זה חיסרון. אבל איזה חיסרון? אם כרגע, אתה בכל רגע חווה חיסרון שאתה שמת פה כי אני חווה חיסרון, איזה חיסרון אתה חווה שאתה שמת עד פה? אתה יכול להגיד לו, קודם רציתי, עכשיו היא רק נשארה פה. באמת, את נשארה פה? אז לא שאתה עדיין לא רוצה שתהיה פה? אתה בכל מיני בעיה אומר, לא, אני רוצה לשבת, אני כבר אשב. אני רוצה כרגע להיות במצב של ישיבה. עכשיו, אתה עד שחפו על הראש, אתה רוצה כרגע, האם אתה חווה שאתה כרגע רוצה שתהיה על הראש? כן. יפה, מה זה אומר רוצה? חיסרון. רוצה ש... איזה חיסרון? חיסרון, נניח שיהיה לי נוח. אני רוצה שיהיה לי נוח. איזה חיסרון אתה רוצה שאת תהיה על הראש, זה אומר ש... מה זה אומר? נוח לי. שחסר לך שתהיה על הראש, אבל היא כבר על הראש. נכון. נו. קטע, אז אני בדיוק חשבתי על זה. אם זה... דורי זמן, כשאתה רוצה... לא בוא תדורי זמן. כרגע אתה רוצה שאת תהיה על הראש. אבל היא כבר על הראש. לא, בסדר, אבל אתה חווה שאני רוצה שהיא תהיה על הראש, או שהיא על הראש. על הראש. יש שולחן, יש את על הראש. אני קשה לי לענות לך על זה. בחוויה שלך. בחוויה שלי. למה? אל תרצי את זה. לא, כדי להביא את ה... אוקיי, רציתי. כאילו, הרצון פסק לו. זה כאילו על הראש. זה כאילו כרצון לי. לא, כאילו הרצון זה מלא, עכשיו היא על הראש והיא זרוקה על הראש. אז כרגע יד שלך על הראש לא כרצונך? כן. מה זאת אומרת? רציתי, הזזתי, אוקיי, הנה היא, מלא הרצון. ועכשיו מה? עכשיו היא זרוקה על הראש שלי. אני אסביר לך מה הסיפור. הסיפור הוא כזה. מעניין. הסיפור הוא יותר פשוט מה שנדמה. יש מוח, סלש תודעה, סלש מחשבה, מה שתרצה, שיש לה בראש שתי תמונות. תמונה אחת אומרת, יש לה כמה תמונות, תמונה אחת אומרת עד פה, תמונה אחת אומרת עד פה. יש לך במוח המון תמונות. ובכל רגע נתון יש העדפה מסוימת למוח, למחשבה, לתודעה. בכל רגע נתון יש לך העדפה. עכשיו, כאילו המוח סורק את כל האופציות שהוא חושב שיכולות להיות כרגע, שאפשריות עבורו, עוד פעם. קודם כל המוח סורק את המצב הקיים. מה כרגע ידוע לי על המציאות? מה ידוע לי על מה שיכולה להיות המציאות? ומה ידוע לי על מה אני חושב שיותר טוב מרע? ואז הוא תמיד מנסה לנתב את עצמו למה שהוא חושב שהכי טוב. כשאתה אומר, אני סנדד פה, אני כרגע רוצה שהרגל תהיה ככה, מה זאת אומרת, אתה רוצה? רוצה הכוונה היא שאני, אני כרגע חווה שאני רוצה, כרגע, בכל רגע ורגע אני רוצה את זה, למה? כי בכל רגע ורגע אני חווה את השאר האלטרנטיבות, ואני לא רוצה אותם, וכדי לברוח מהם אני מכריח את הרגל להישאר במצב הקיים, ואם היא טיפול אני אחזיר אותה. זאת אומרת, נגיד שאתה ישן, פתאום אתה יכול, נגיד אם אני עכשיו היית נרדם, פתאום אתה הגוף יכול ליפול. זאת אומרת שכרגע זה שהוא יושב ישר, זה פעולה רצונית. יפה, עכשיו, מה זאת אומרת רצונית? מה חסר לי שאני יושב ישר? תשובה, מה זאת השאלה? מה איזה חיסרון אני חווה
שגורם לי לרצות לשבת ישר, תשובה פשוטה. המוח אומר, רגע, איזה עוד אופציות יש? יש את האופציה שאני אפול, יש את האופציה שאני אקח, יש המון אופציות, לא רוצה אותן. למה? כי אני חושב שהן רעות מסיבה כזו או אחרת. זה רצון בעצם. ואז אני אומר, אז מכל האופציות שאני חושב שיכולות להיות כרגע, תראה, אם אתה לשנייה אחת הרבה תשרים, נפלת. יודע, כי אתה כאילו לשנייה אחת כאילו תשחרר את ה... כאילו, לא תהיה בריכוז, לא יודע מה, כאילו, המנגנון תאבד זה, פאק נפלת, כי אתה לא יכול, אה? כמו יהודה קבענו. כן, משהו כזה, נגיד מיוחד. נגיד שאתה הולך ברחוב, ואיבדת ריכוז, בום, נכנסת בהמון, לא יודע מה. או נגיד, אתה פתאום יכול ליפול, כי הגוף לא עומד בזווית של זה, לא שולחן שעומד שם. אז זה משהו שצריך, משהו שתחזק את צורת המידה, משהו שתחזק את צורת השיעה. אפילו נגיד היד שלך עכשיו, היד, אם אתה עכשיו נגיד היית מרפא את כל השרירים, היא לא הייתה נשארת ככה. הייתה, נגיד, למעלה... כן, לדוגמה, או נגיד האצבעות היו נופלות, או העת היה נופל. זאת אומרת שכרגע העת, אתה מחזיק אותו, אתה בכל רגע ורגע רוצה להחזיק אותו. הוא לא סתם עומד שם, זאת אומרת, אתה בשנייה אחת מפסיק לרצות להחזיק אותו, הוא נופל. כן, אבל יש רוצה שכן, יש רוצה שלא. עכשיו, רוצה זה רוצה. עכשיו, אתה כרגע רוצה להחזיק את העת, בכל רגע אתה רוצה שאת תהיה ככה, אתה כאילו מתפעל את הסיפור. עכשיו, מה זאת אומרת רוצה? מה זאת אומרת רוצה? רוצה פירושו שכרגע במוח שלך יש עוד אופציות נוספות, ואתה אומר, אותם אני לא רוצה, ואת זה אני רוצה. אתה כאילו בכל רגע רוצה ביחס למה שאתה לא רוצה. עוד פעם, כרגע, תקשיב, תחזור לתנוחה הקודמת. אתה רוצה לכתוב. כן, אני רוצה. אתה רגשתי שזה תשובה. מה זה רוצה? חכה, אנחנו מסבירים כאן במוח. רוצה פירושו חסר לי. אני רוצה שאת תהיה ככה, פירושו אני חווה חיסרון מכך שהיא לא תהיה ככה. זה פירוש רוצה. רוצה פירושו... למה חיסרון? זה מסובב. בקיצור, אתה אומר שזה כמו שאתה GPS. אני רוצה פירושו אני חסר. רע לי. אני רוצה שאת תהיה ככה, פירושו רע לי מכך שהיא לא תהיה ככה, ולכן אני מוודא שהיא תהיה ככה, כי זה מה שאני רוצה, פירושו, כי אני לא רוצה דברים אחרים. זה פירוש רוצה. רוצה פירושו, חושב שזה יותר טוב מדברים אחרים, ועושה את זה יותר, וגורם לזה, חושב שאני גורם לזה לקרות יותר משאר הדברים. זה אני כרגע רוצה לשבת, אני כרגע יושב, כי אני רוצה לשבת. כרגע רוצה לשבת. בכל רגע ורגע אתה רוצה לשבת. למה? כי בכל רגע ורגע אתה חושב שלעמוד יהיה פחות טוב, ולכן בכל רגע ורגע אתה רוצה לשבת. מתי לא נאמר שאתה רוצה לשבת? אם תגיע למצב ששאר האלטרנטיבות טובות באותו מידה. אם בעיניך לשבת, לעמוד, לקום, לקפוץ על הראש, על הצד, שווה ערך, אז לא שייך לומר, אני רוצה לשבת. כי אני לא רוצה לשבת, אין לי שום בעיה לעמוד. אז למה אתה יושב? כי אני כבר במצב הזה. אבל בהנחה ששאר האלטרנטיבות לא טובות לך באותו מידה כמו הנוכחי, אז רוצה לשבת פירושו בכל רגע ורגע, אני מעדיף את הישיבה על פני דבר, על פני שאר האופציות שיש לי במוח. ואתה נותן למוח פקודה שב. אל תקום, אל תיפול, אל תזוז. עוד פעם. אם אתה מגיע למצב שכל האופציות שאפשריות שוות דרך עבורך, אז לא שייך לומר אני רוצה. רגע, חכה. מה הקשר למה? לא אכפת לי מה, אני רק יודע שהוא הגיע לאיזה הבזק. יפה, יפה, אבל ההבזקים האלה אתה מגיע להם מתוך התבוננות, לא מתוך תיאוריה, שזה עוד יותר יפה. עכשיו תקשיב עוד פעם, תתרכז מה שאני אומר. אני עצור, אני כאילו מבונה. כאילו... זה לא... רגע, מה שאתה אומר עכשיו? אינה מכונה או שאתה בוחר להגיד לי? טוב, טוב, תקשיב מההתחלה, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. יש, ככה. יש ישות. מי זאת הישות? אתה. הישות הזאת, יש לה תחושה של בחירה. האם יש לה בחירה? האם אין לה ברגע שלך, אמת? יש לה תחושה של בחירה. עכשיו, הישות הזאת, יש לה גם כן אינפורמציה על העולם. איזה אינפורמציה יש לה? מה יכול לקרות? מה לא יכול לקרות? יש דברים שיותר מודעת שיכולים להתפונן, פחות מודעת שיכולים לקרות עכשיו. התודעה שלך חושבת שכרגע יש אופציה שתעמוד, יש אופציה שתשכב, יש אופציה שתקפוץ, יש אופציה שתשב על הקיר, יש אופציה שתנסה לטפל, יש אופציות. עכשיו, התודעה שלך כרגע, אתה כרגע בוחר לשבת, כי כרגע
אתה שופט את המציאות שזה יותר טוב ושאר האופציות. ששם יש יותר חסרונות? כן, שבעיניך כרגע שאר האופציות יש בהם יותר חסרונות מפה. אני מתחייב לך שבשנייה שאחת מהאופציות תראה לך עם פחות חסרונות ממה האופציה שלך כרגע, אתה באותו שנייה תעבור לאופציה שנייה. אמת או לא אמת? מספיק שעכשיו נגיד אתה יושב בזווית כזאת, פתאום אתה נגיד, רגע, בזווית הזאת יש פחות אופציות, יש פחות חסרונות, באותו שנייה אתה עבר לזווית הזאת. באותו שנייה. מה זה אומר? שאתה חושב, שאתה חושב שהצורה הזאת היא יותר טובה. למה אתה חושב שהיא יותר טובה? זו שאלה מעניינת מאוד. אבל קודם כל תבין מה קורה לך במוח. במוח, הנה עכשיו דוגמה, הנה החלטת לך למה. אבל זה בסך הכל צורות. זה בסך הכל צורות. יש לך תמונות, אתה אומר, רגע, אני עכשיו רוצה לעבור לתמונה הזאת. אני רוצה לעבור לתמונה הזאת. אבל אתה יכול להגיד לזה. אני הולך תמיד לאיפה שיותר טוב לי. כן, אבל הוא לא מודע לזה שהוא בכל פעולה הולך תמיד לאיפה שיותר טוב לי. זה לא רק הולך תמיד. אני תמיד לא, רגע, זה לא אני תמיד הולך. זאת אומרת, ואם הלכתי לאיפה שיותר טוב לי, בכל רגע ורגע אני הולך אליו מחדש כדי להישאר בו, כי אני לא רוצה במקומות אחרים. אבל זה אותו לופ, אני הולך לב שיותר טוב לי, כי אני רוצה אותו. למה אני רוצה? רגע, למה אתה רוצה אותו? שאלה אחרת, אתה אמרת שאתה לא מבין למה בכלל לשאול למה אתה רוצה אותו. אני רק מנסה להראות לך שכל מה שקורה לך כל היום, זה מתוך שיפוטיות של טוב ורע. של רוצה ולא רוצה. תבין, השאלה למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, היא תהיה הרבה יותר מעניינת אם אתה תראה שכל יום, כל יום אתה מתעסק בזה. אני מסביר עוד פעם. אם בן אדם, מה אתה מבין? אתה מבין? מובן לי בצורה יפה מאוד. מה אתה מבין? לא, זה, אפילו זה שעשיתי, לא, זה כחשבתי שזה יותר טוב מלשאר אותו מצב. כן, אבל השאלה היא האם אתה מבין שבכל רגע ורגע אתה רוצה את המצב הקיים. כאילו, תגיד שאתה שם את היד. זה כאילו, כמו שאמרנו פעם, הרצונות דרוכים. הרצון הוא למצב, פשוט אתה פחות חווה אותו כרגע כמשהו ממשי יותר. כאילו, אבל הוא נמצא אתה כרגע, שאני היה שלי פה, אני רוצה... זה כי בכל רגע ורגע... הרצון מתחדש. בוא נחדד את זה, נחדד את זה הרבה יותר טוב. ויש לך גם הרבה רצונות בכל רגע, ויש רצון כאלה. נחדד את זה הרבה יותר טוב. עוד פעם, יש... קודם כל, אפשר את המצבים לחלק לשתיים. יש מצבים, אפילו נגיד צורת ישיבה, יש מצבים שאלמלא רצונך הם יישארו אותו דבר. לדוגמה, גם אם נגיד עכשיו תמות, יראו בך, הגוף שלך לא פתאום יעמוד. שר לשבת. אוקיי, אבל אם יראו בך, והתודעה שלך נגיד תפסיק לעבוד, אז היד שלך תיפול. באמת? עכשיו. אז קודם כל זה כבר קצת שונה. יש דברים, זאת אומרת שבעצם, אם אני אומר שאם יראו בך, אז תשאר לשבת, אפשר להגיד, וואלה, אז אולי אני יושב מעצמו. אבל אם אני אומר לך שאם יראו בך, היד שלך תשנה טיפת הזווית, זה בעצם אומר שלמה יקרה לי לא משנה את הזווית? כי אתה כרגע רוצה בכל רגע, והמוח בכל רגע ורגע נותן פקודה לשריר, תהיה חזק. כן, כן זה פקודה שהמוח נותן, כי אתה לא מודע, אתה אולי לא שמת לב לזה, אבל המוח נותן פקודה. נגיד שהיד שלך עכשיו יושבת ככה, מה קורה אם שנייה אתה מאבד ריכוז? אתה נופל. זאת אומרת, כשהמוח צריך לתת פקודה, יד השריר תישאר חזק, תישאר חזק. אבל המוח נורא, אבל בכל רגע ורגע אתה נותן פקודה. מספיק שאתה מאבד ריכוז לרגע אחד, היד שלך יכולה ליפול, אמת? עכשיו, רגע, דוגמה נגיד לגבי לשבת, אתה פחות מרגיש את הפקודה של המוח, כי לא צריך איזה פקודה לשבת, אני... אין לי פה איזה משהו, למרות שגם פה יש את הפקודה תישאר לשבת, גם תבוא רוח תישאר לשבת. שים לב שאתה לא פתאום אף, לא דנה. עכשיו בוא תסתכל, עכשיו תראה. המוח, אתה רוצה לי משהו? כן, זה יפה, זה פשוט כמו כאילו, יש רצון לדוגמה, אני רוצה ללכת לאכול, זה רצון כביכול מודע, כביכול קופץ כרצון ממשי יותר. אבל כל הזמן יש את הרצון. כן, אבל אני רציתי להראות, נגיד בצורת ישיבה שלו, שאתה צורת ישיבה אפשר לחלק לכמה, אפשר לחלק ל... כאילו הוא יכול לשים לב להבדל, אוקיי, מה אני יותר צריך לתחזק, את הרצון שהיד תהיה ככה או את הרצון לשבת? את הרצון שהיד תהיה ככה, כי ככה זה לא אינסטינקטיבי, כאילו זה נוגד את חוקה פיזיקה לצורך העניין. כן, לא שאתה מאמץ. כאילו למלא רצוני, אנחנו עוד אם יורים בך, באותו שנייה אתה נשאר לשבת, אבל היד נופלת. עכשיו, מה שאני אומר,
שהמוח של הבן אדם בכל רגע ורגע הוא בראש מריץ, זה, אתה כאילו, אתה מתחיל לחשוב את זה, אומר, כמה אני חושב, כאילו, כמה שיקול, חישובים אתה עושה בכל רגע. כאילו, בעצם יש, אפילו הזווית ישיבה שלך היא נובעת משיקולים. אתה תוך כדי זה אתה מדבר עם מישהו על משהו ואתה חושב על עוד משהו. עכשיו, כאילו, תקלוט כמה דברים קורים. עכשיו, המוח בכל רגע ורגע מעביר את כל האופציות שהוא חושב שיכולות להיות. לדוגמה, אופציה אחת שתרחף באוויר, האם זה יכולה להיות האופציה הזאת? יכולה להיות, ברמה התורת יכולה להיות. אופציה שככה, אופציה שככה, אופציה שככה. קודם כל, המוח בזמן אמת תמיד מודע לסך כל האופציות שיכולות להיות. אוקיי, עכשיו, המוח עושה שקלול של איזה אופציות הוא חושב שיכולות להיות יותר ואיזה אופציות הוא חושב שיכולות להיות פחות. לדוגמה, האופציה שאני פתאום מרחף לאוויר יכולה להיות נראית למוח שהיא פחות יכולה להיות מהאופציה שאני אפול פתאום לצד. אני מניח שזה לא רק הלכי התיעלות, גם מה הוא כן יש... רגע, רק תביא את הסיפור עוד פעם. המוח, יש לו, בראש קודם כל הוא מודע לכל מה שיכול להיות. יכול להיות שאני עובר, יכול להיות שאני פול, יכול להיות שאני קפוץ, יכול להיות פתאום טיפה. הוא יכול להיות הרבה דברים. עכשיו, הוא בראש קודם כל הוא עושה כמה חישובים במקביל. חישוב אחד, מה נראה לי יכול להיות יותר, מה נראה לי יכול להיות פחות. לדוגמה, יש שאני עובר באוויר, זה כמעט מחויב שלו. דיינו, כמעט בלתי אפשרי. ושאני פתאום מפול, זה יותר אפשרי, זה יותר מחויב, זה עוד פעם מסרי על סקנה של מחויב ואפשרי. אוקיי? עכשיו, בו זמנית, המוח עושה עוד שיקול, הוא עושה מתוך כל הצורות שנראות לי אפשריות, איזה צורות נראות לי שטובות יותר, איזה צורות נראות לי שטובות פחות. או במילים אחרות, איזה צורות אני רוצה יותר, איזה צורות אני רוצה פחות. למה? מי יודע למה? אבל, המוח אומר, רגע, את הצורות האלה אני רוצה יותר, את הצורות אני רוצה פחות, רוצה יותר, רוצה פחות. ואז המוח בודק איפה יש לו יותר סיכון. איפה יש יותר סיכון? פה יש סיכוי שזה יקרה 1 ל-100 מיליון, ואם זה יקרה זה מאוד רע, וזה רק 1 ל-100 מיליון. אוקיי, פה, כשאני עושה ככה, הסיכוי שאני אפול הוא הרבה יותר גדול מזה שאני עוף באוויר, אבל אף על פי כן, והנזק שיגרם הוא יותר קטן מאם אני עוף באוויר, אבל הסיכוי כאילו הוא מחשב מה הסיכוי שזה יקרה, מה הנזק שיכול להיגרם, מה הנזק שאני חושב שיגרם מזה שזה יקרה, ואז בעצם מוצאים ברמת סיכונים. ואז המוח עכשיו בודק עוד דבר, הוא בודק מה אני חושב שיש לי השפעה. על מה אני חושב שיש לי השפעה, כי זה לא... ואז הוא בודק על מה אני חושב שיש לי השפעה, ואז בסוף הוא בודק איפה הוא חושב שהביא הכי הרבה תועלת. מה זה השפעה? כאילו, במה אני שולט, במה אני לא שולט. אני יכול להגיד, נכון שיש סיכוי מאוד גדול שזה יקרה, נכון שאם זה יקרה יש סיכוי מאוד גדול שאני ארגיש רע, אבל אין לי על זה בחירה. אני לא חושב שאני יכול לשנות, לשלוט במצב. אז המוח בודק מה אני חושב שיכול לקרות, ומדרג אותו מרמת סיכוי, כמה רע וטוב אני ארגיש באותו דבר, דיינו, אני רוצה את זה, לא רוצה את זה, אני רוצה את זה, לא רוצה את זה, רוצה, לא רוצה, רוצה, לא רוצה. הוא נותן דירוג של רוצה, לא רוצה. אנחנו הוא נותן דירוג של יכול לשלוט בזה או לא יכול לשלוט בזה. ואז בעצם הוא לוקח את מרכז המשאבים שלו ומתחיל לו, אוקיי, מה הדבר ש... בציון קיבל הכי הרבה סיכוי לקרות, הכי הרבה, אם הוא יקרה, יגרום לי נזק, וכשאני הכי הרבה יכול לשלוט בזה, שם ודאי, בבקשה תוודא את ההפך. ולמה הוא אומר, הוא רוצה, הוא רוצה? אוקיי. ככה זה עובד, ואז הוא מוודא את ההפך, ולכן, זה הסיפור. זה כל הסיפור. בקיצור, זה אלגוריתמים מאוד מאוד מורכב. זה מאוד פשוט, מה אני חושב שיכול לקרות, מה אני רוצה, לא רוצה, מה אני שולט, לא שולט, ולפי זה הוא משוקל לך, אוקיי, עכשיו אוקיי, אז מה אני צריך להתרכז יותר? אז אני צריך להתרכז יותר בדברים שאני חושב שיכולים להשפיע על תחושת הטוב שלי. עכשיו, המוח בו זמנית גם רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע, אוקיי, ואז ממלא את המשאבים שלו, הוא מקדיש לדברים שהוא חושב שיכולים להשפיע, שהוא יכול להשפיע על הטוב והרע שלו. ולכן, אם יש משהו שהוא חושב שאין כמעט סיכוי שזה יקרה, אז הוא פחות מתעסק איתו. אלא כן הוא חושב שאומנם אין כמעט סיכוי שזה יקרה, אבל אם זה יקרה זה יהיה לי כל כך רע, שאני חייב לוודא שזה לא יקרה. עכשיו, אבל אם אין סיכוי שזה יקרה, ואין הרבה סיכוי שזה ירגיש לי רע. ורגע, וזה גם תלוי... שקל, עכשיו. וזה גם תלוי גם כן בכמה... זה גם תלוי בכמה הוא חושב שהוא יכול לשלוט בזה. אוקיי, תלוי גם כמה הוא חושב יכול לשלוט, כי אם הוא לא יכול לשלוט בזה, אין טעם להתרכז בזה. יש אולי טעם לוודא שאם זה יקרה לי כבר מראש להכין הגנה נגד זה.
אוקיי? אבל אין עכשיו עניין יש לנסות לשנות את זה, ולכן הוא לא נותן פקודה רצונית לשנות. אתה מבין את הסיפור? עכשיו, כשאתה יושב ככה, כשאתה יושב ככה, מה שקורה בעצם זה שהמוח בודק, אוקיי, ליפול, מה יותר גרוע? אם היד שלי תזוז טיפה ככה, או אם אני איפול לגמרי? אם אני איפול לגמרי. אבל מה יש יותר סיכוי שיקרה? שהיד שלי תזוז ככה, לא שאני איפול לגמרי, אני כבר יושב. לכן המוח יותר מתרכז בלתת פקודה להחזיק את היד, מאשר בלא ליפול. אתה מבין? לדוגמה. עכשיו, מה זה משמעות הרצון? רצון פירושו שהמוח עושה השוואה בין תמונות, אז הוא אומר, זה אני רוצה, זה אני לא רוצה, זה עושה לי טוב, זה עושה לי רע, פה אני חושב שיש חיסרון, פה אני חושב שיש יתרון, וזה רק יתרונות יחסיים. כי אם המוח היה חושב על מצב מסוים שהוא מוחלט, לא אמר לך לשנות אותו בעוד רגע. אם המוח שלך היה חושב שהתנוחה הזאת היא אופטימלית בצורה אבסולוטית, למה הוא תכף את הפקודה לשנות את זה? זאת אומרת שהמוח אומר, כרגע ביחס לרגע הנוכחי, אני מרגיש שזאת הצורה שאני הכי רוצה אותה. ובעוד שתי דקות, הוא אומר, לא, אני רוצה צורה אחרת, אז הוא אומר לצורה אחרת. זאת אומרת, הוא אומר, פה מרגיש לי הכי טוב ביחס לשאר אלטרנטיבות, וזה נקרא רוצה. עכשיו, מה זה נקרא, אני עושה את זה. אין, זה לא, זה נקרא רוצה. עכשיו, יש מצב נוסף. אם אתה מגיע למצב שכל האופציות נראות לך טובות באותו מידה, אז במילה לא שייך להגיד, אני רוצה לשבת. כי אני לא רוצה לשבת. כאילו, מבחינתי, לא לשבת זה טוב בדיוק באותו מידה. אומרת, הרצון מבטא את השיפוטיות שלי כלפי המצב. אומרת, אני רוצה, פירושו, אני חושב ששאר אלטרנטיבות פחות טובות, ואז אני חווה יותר חיבור לתמונה הספציפית הזאת. לזה קוראים רוצה, אבל אם מבחינתי כל הצורות טובות באותו מידה, אז אתה רוצה את זה? לא, אני לא רוצה את זה. עוד פעם, אתה יכול להגיד, כן, אני רוצה את זה כמו שאני רוצה את שאר האופציות. זה נקרא רצון אינסוף. רצון לא מוגדר. אני רוצה את זה, אבל לא רק את זה. אז זה גם רוצה וגם לא רוצה. אני גם רוצה את זה, אבל גם אני לא רוצה רק את זה. כי מבחינתי שאר האופציות עובדות באותו מידה. אז שם, לא שאני אגיד רוצה. למה המוח חושב שהאופציה אחת טובה יותר? למה אתה שואל? לא, אני לא שואל את זה. משהו, למה אתה שואל? למה אתה שואל? אני רוצה לדעת, לא, אני שואל אותו, למה אתה שואל כדי להגיע למשהו אחר? עד כמה הוא רוצה לדעת, במובן שעד כמה הוא הבין את מה שאמרתי לו קודם. האם אתה מבין שזה כל המנגנון שלך מושתת על הרוצה לא רוצה הזה? עכשיו אתה מחזיק את היד ככה, אתה כרגע רוצה, תראה, אם עכשיו יורים בך, לצורך בשאלה לך שיורים בך, אני מניח שעדיין יפלו. מהר מאוד, באמת? עכשיו אפילו נגיד האצבעות שלך ככה, אם עכשיו אין לתי פקודה, הן פתאום יכולות ליפול קצת או לזוז קצת, אוקיי? הגיוני? כאילו תנסה רגע אחד לא לחשוב עליך עדיין, תראה שהן נופלות, נכון? זאת אומרת שבכל עוד רגע אתה אומר פקודה, אל תפיל את הידיים, אוקיי? עכשיו, זאת אומרת שאתה כרגע רוצה שהידיים יהיו ככה, מה זאת אומרת רוצה, פירושו, אתה כרגע חושב שזה יותר טוב מאחרים. זאת אומרת, כרגע, מתי פעם האחרונה שאמרת למציאות את לא מספיק טובה עבורי? עכשיו. כי עכשיו את אומרת, תקשיבי, אופציה שהידיים שלי יהיו ככה לא מתאים לי. אני רוצה שיהיו ככה. כאילו, אם אתה חווה שאתה רוצה, זה בעצם לא שאתה חווה שאתה, הנה, דוגמה, אז עשה את זה. אם אתה אומר, אני רוצה, רוצה פירושו. אם אתה אומר, אני רוצה, להגיד, אני רוצה, זה בעצם לחוות שיש משהו שאני לא רוצה. כי אם לא משהו שאני לא רוצה, אז מה שאתה מגיש שאני רוצה. לא מה הפילוסופית. איך אתה יכול להגיש שאתה רוצה משהו אם אין שום דבר שאתה לא רוצה אותו? כאילו, אם את הכל אתה רוצה, אז אתה לא, מה זה רוצה? אתה רואה פה משהו איתן. איפה אני? זה יכול להיות כאילו אוטומט. זה לא קשור אליי. יכול להיות הרבה דברים. יכול להיות שהרצון שלך אוטומט ושמה שקורה אוטומט. בסדר, איפה אני? על מה אני אומר פה אני? מי מה שאתה אומר אני? איפה הבחירה שלי? איפה הבחירה? למי אין בחירה? אין לך בחירה? מה זה בחירה בכלל? אם אני הולך מסתכל על זה, זה בכלל, רגע, אני זה זה. כאילו אם אני הולך לדבר הכי, כאילו זה... איך אני קיבלתי בכלל תודעה שכאילו... איך אני כאילו יש לי הכרה פה בכלל? למה יש לי הכרה? למה אני יודע שאני קיים בכלל? כאילו, מה זה? מה אתה שואל שאלות כאלה? מאיפה הגעת? אה? כאילו...
עכשיו תבין סיפור נוסף. בהנחה שהבנת את מה שאמרתי קודם, בעצם הבנת עוד מה, הבנת שכל תחושות הטוב והרע שלך תלויות בעד כמה אתה רוצה את הצורה שיש לך במוח. יש במוח עכשיו תמונה, כמה אני רוצה את התמונה הזאת? אז רק אימג'ים במוח, אימג' תמונה, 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 תמונה של רגשות, תמונה של משהו, תמונות, תמונות של מצבים, של צורות. וכל רגע המוח נותן ציון, כמה אני רוצה את זה מאחד עד מאה? אז יש לך מינוס 100 פלוס 100. כמה אני רוצה את זה? ולפי זה אתה מרגיש טוב ורע. אבל זה בכל שנייה, זה לא פעם בשבוע אתה נתקל בזה. אני רוצה למרוח עוד, רוצה למרוח פחות, רוצה לתת עוד ביס, רוצה לעצור, רוצה להחזיר את האוכל לצלחת, רוצה להשאיט את היד עוד פעם, רוצה ללעוס את זה. יש לך פקודות, רמח זה פקודה, תלעס, תבלע. למה תבלע? כי רע לו מזה שהאוכל בפה. הוא אומר, לא, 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 אני לא רוצה את האוכל יותר בפה, אני עכשיו רוצה את האוכל בתוך הפה, לבלע אותו. אוקיי, אז אתה אומר, לא, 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 אני לא רוצה לבלע אותו, אני רוצה ללעוס אותו. לפעמים אתה עומד לבלוע, לא, אני לא רוצה לבלוע, אני רוצה להמשיך ללעוס. אז אתה אומר, רגע, עכשיו לא מתאים לי שאין לי אוכל בפה, אני עכשיו רוצה להושיט את היד, תושיט את היד, תפעיל את השרירים. למה תפעיל את השרירים? כי אני רוצה משהו אחר בכלל, כי אני חושב שזה יותר טוב מזה. בלמה, כי אתה חושב שהתמונה הזאת מובילה לתמונה אחרת. אוקיי, אבל זה כמו תוכנה, זה אמור להיות איזשהו, זה כמו GPS, שאתה אומר, זה אני הולך למטרה, או זה אלגוריתם מסוים. יש כאילו סיבה, מה הסיבה הראשונית שכאילו מתחיל כל הפעולות, מה? אני אגלה לך. יש מושג ש... תבדוק, אני אגיד לך, אתה רוצה לדעת מה הסיבה הראשונית? עליי אתה סדר מיני מושג. לא, אני אגיד לך משהו. בסדר, בסדר, לא משנה. אתה רוצה לדעת מה הסיבה הראשונה? אני אגיד לך איך יודעים. תבדוק מה התוצאה האחרונה. אתה אומר, לאיפה אני מנסה להגיע? מי התחיל את המהלך? תבדוק לאיפה אתה צועד בסוף, אולי כדי למה יצאת על הדרך. המסלול הזה לאיפה מוביל אותך? מוביל אותך לדוגמה, מה נגיד כל החסרונות האלה נותנים? תחושת קיום, לדוגמה. כי הרי הם אף פעם לא נגמרים לצורך העניין, זה לא שמתישהו אתה תמצא את התמונה ואתה תתביית עליה. תבדוק עובדתית, אתה תסרוק את כל הצורות האפשריות של המציאות. תסרוק אותם במוח שלך. תדמיין מה שאתה רוצה, ותבדוק האם יש איזו תמונה שאתה אומר, וואלה, התמונה הזאת שם אותי בתוכה, אני לא, אני מבחינתי מפסיק לרצות לשנות אותה. אין? אולי אתה לא לדמיין מספיק טוב. אני יודע שיש. יש תמונה כזאת. תמונה של כלום. אם אתה צריך לדמיין כלום, אז בכלום אתה לא יכול לרצות לשנות. לא משנה, לא משנה. אי אפשר לדמיין כלום, או אתה לא יודע לדמיין כלום כרגע. לא, כלום. אתה הגדרה, הגדרה, זאת אומרת. זה לא ניתן לדמיין אותו. עזב אותי אתה מצד ההגדרה, מחפני מצד ההגדרה. אתה חושב שאתה לא יכול לדמיין אותו מצד ההגדרה. מחפני מצד מה? אולי אפשר? אולי גם הגדרה לא נכונה? אולי מה? אתה יודע. צודק. יש רק תמונה אחת, שאם אתה נתקל בה, אתה מתביית עליה וזהו. וסיימת את המסע. זו התמונה שאין בה שום חיסרון. שהיא מחייבת אותך גם להישאר בה, כי אי אפשר להתקדם קדימה. כי אם אין שום חיסרון, אי אפשר לרצות לשנות. אני חושב, כשאני חושב על זה, כשאני יש לי רצון כל הזמן לשנות, אז... אבל זה לא משהו שיש לי רצון לשנות כל הזמן, אני צריך לגמרי ידיעה של מה זה מלא. אתה לא באמת משנה בשביל יתרונות מלאים, אתה משנה בשביל יתרונות יחסיים. באופן יחסי, כרגע אני רוצה את התנוחה הזאת יותר מתנוחה אחרת. גם באופן יחסי, איך אני את זה באופן יחסי? עובדה שאתה עוד מעט תשנה את זה. ואם היית חושב, התמונה הזאת היא המוחלטת, היא רק היא טובה, יותר מכל שאר התמונות, היית נשאר בה. אבל אתה לא משנה על איזה תמונה אתה אומר, זה יותר טוב, ואתה מנסה להגיע אליה, אתה עוד מעט תגיד לו, אני רוצה תמונה אחרת. אני... התחושה שלי עכשיו, אני פה פינוקיו, בובת חוטים, שיש איזה משהו ששולט פה על איזשהו... משהו? על איזשהו, זה כמו מעבד, שיש לו כל האפשרות, כאילו, שהוא שומר על עצמו. ומה קשור לעני? איפה פה הבחירה שלי? זה לא בחירה. זה אופציה. איך אתה יודעת על זה שזה לא בחירה? לא הבנתי אותך. אני עכשיו מרגיש, נכון, אם יש כאילו תמונה, כאילו, ואומר את שנייה, זה כדי שיהיה יותר טוב, זה כדי שיהיה יותר טוב, איפה אני פה? זה כאילו בכלל לא, כאילו זה לא, אין לי פה בחירה.
הוא כאילו אומר לי, זה כאילו זה, זה הוא אומר לי בתוכנה, מה עדיף. אתה פה הדעת למשהו אחר, אתה הדעת... שורש הרצון. אתה הדעת למשהו אחר, אתה הדעת למשהו נוסף, אתה הדעת ל... יש שתי דרכים להסתכל על איך אני מזיז את היד. דרך אחת, אני מזיז את היד, אני אומר מוח, בבקשה, אתן פקודה ליד להתכווץ השרירים הזו. כן. יש דרך נוספת להסתכל על זה, יש יד שזזה, ואתה אומר רוצה לא רוצה. היד זזה בכל מקרה, אתה רק מחליט אם אתה רוצה או לא רוצה. ואם אתה מגיע לתמונה שאתה לא רוצה, אתה אומר אני נגד רצוני. אם אתה אומר, אם אתה מרגיש שאתה רוצה, אתה אומר אני בחרתי. עוד פעם, יכול להיות שהתמונה זזה בכל מקרה. התמונות זזות, היד זזה, הגוף הולך, אתה עושה, המציאות קורית, הכל זז, כמו שהשם מזורחת, בלי קשר אליך, ככה גם הגוף שלך זז בלי קשר אליך. אלא מה? שיש לפעמים שאתה אומר, אני רוצה את זה, אז אתה מתחיל לחשוב שאתה עשית את זה, שיש רצף של אני רוצה, ואחריו כל מה שאתה רוצה קורה, אז אתה אומר, אז אני עשיתי את זה, אם אני רציתי וזה קרה, אז כנראה שאני עשיתי. אבל מי אמר, אולי זה שאתה רצית את זה, זה לא אומר שאתה עשית את זה? אתה יכול להגיד, אני עכשיו רוצה להחזיק את העת, אני מחזיק את העת. אתה יכול להגיד לא. יש עכשיו מציאות, כמו שהרוח נושבת ודברים קורים, כאילו הכל קורה, גם זה קורה. הנה יד הולכת, לוקחת עת. עכשיו אני, כאילו מה עכשיו, ולמה בן אדם חושב אני עשיתי את זה? כי הוא חווה שהוא רוצה, כאילו הוא מרגיש שאני רוצה את העת. לפני שהזזה, או שהיד סיפרה בתקשיב, אני הולך לקחת את העת, תתעדכן בבקשה, הוא אמר, וואלה, מספיק הוא בא עליי, אז היד הלכה לקחת את העת, אז הלכה את העת, ואז הוא חווה הזדהות רצונית עם הדבר, אז הוא אומר, זה אני עשיתי. לקח קרדיט על משהו שלא בטוח שהוא עשה אותו בכלל. Okay. אולי בשום שלב לא עשית כלום. זה אולי זה... גם זה שרצית או לא רצית, זה גם לא בשליטתך. אני חושב שתכוון. לא. אולי רק פעם קרה. קרה שהיית, קרה שרצית, קרה שקרה את מה שרצית, וקרה שלא קרה את מה שרצית. כן, בספר של הבלבור השחור של הבורסה, יש כאלה שחושבים שהם מצליחים, זה סך הכל אקראיות שהם יצא להם, כאילו אחרי הרבה לעשות פעולות כאילו מוכנות. אני חושב שמתכוון לזה שיש לו רצון. מי? מי זה הוא? הוא, אוקיי. שמתכוון לזה שהוא מבין שיש לו רצון, אבל הוא חווה את זה שיש, לא יודע, משהו, לא משהו, נגיד את זה, שאת הרצון שלו לא בוחר. לא, הוא דיבר על משהו, הוא דיבר על הפעולות שנוצרות, פחות על הרצון. גם על הרצון, פחות על הרצון. איזה רצון יש לי פה? זה לא רצון שלי לך. תקשיב, אז לפני שתי דקות אמרת אני רוצה הכל, פתאום אמרת לא רצון שלי. תראה מה אתה יודע, אולי זה כן רצון שלך. כבר התכחשת. בסדר, אני רק רוצה להסביר, כל החוויות שאתה תגיע אליהן, מכאן ואילך, הן יהיו יותר חזקות, כי הן באו מתוך הסתכלות פנימית. אבל בשביל עדיין לחזק אותם, אתה צריך את הבסיס להרחיב עוד יותר. כי אתה עכשיו יכול, כל הבנה שתבין, היא עכשיו תמלא אותך בחוויה, לפי העוצמה של החוויה של הבסיס. אם הבסיס זה, וואלה, התחושות של נגזרות מהרצון, וזה 100% מהזמן, כאילו ככל שאתה נכנס למחת עומק, אז כל מה שיגזר ממנו ימלא אותך בחוויה. הנה, דוגמה, עכשיו תסתכל, נגיד שעכשיו אתה כותב, אתה שומע? נגיד שעכשיו אתה כותב, אתה גם חווה את זה כזה קורה מעצמו, או שאתה חווה, לא, לא, זה אני עכשיו צריך לעשות. אני עכשיו הולך לכתוב. לא, זה משהו ש... כי זה מחובר, אתה חווה את הרצון שלך. לא, קודם ישבת ככה, אמרת, איפה יש לי מחירה? אני צריך ללכת לרשום שיש לי משהו. כן. לפני שנייה אמרת, אין לך מחירה, בשביל מה אתה רץ לרשום? לא, אני לא, אז לא. כי אני רואה כאילו, אתה יודע, שהסתכלנו מלמעלה כאילו שזה כאילו, שיש איזה שהוא מעבד, שהוא בוחר מה כאילו הסיכוי הכי טוב שלו כדי לשמור על עצמו או לעשות איזשהו פעולה. מה הסיכוי שזה יקרה? הוא עושה את כל החישובים, כל החישובים. מה הוא חושב שתלוי בו, ואז הוא אומר, זה אני רוצה, אם זה כבר אומר טוב לי, אם זה לא קורה. ואז כאילו הוא נותן, כאילו הוא נותן פקודה. הוא גם חושב שהוא נותן, ואז או שזה קורה או שזה לא קורה. כן, ואז הוא כאילו עוד פעם מעבד, עוד פעם מעבד את הנתונים. וזה כאילו לא משנה מה, איזה מידע שאתה מכניס, זה גם מעבד את הנתונים, שיהיה הדבר הכי טוב, ומה שכאילו למדת ו... יש פה עוד דבר נוסף. המוח בודק מה אני חושב שיכול להיות, מה הוא חושב שיכול להיות, מה הוא חושב שהסיכוי שיהיה, מה הוא חושב שהשליטה, ואז הוא נותן פקודה, אני רוצה את זה, ואז אם זה קורה, הוא אומר הצלחתי, אם זה לא קורה, הוא אומר לא הצלחתי, אבל יכול להיות שגם אם זה קורה או לא קורה, זה לא תלוי בו בכלל. עוד פעם, יש מה הוא חושב שיכול להיות, יש מה הוא חושב שהסיכוי, ואז הוא מדרג, יכול להיות עד כמה זה יכול להיות,
יש מה אני רוצה שיהיה מתוך כל אלה, כאילו איזה צורה בא לי היום, בא לי היום עם או בלי, כאילו עם, בלי, מה אתה מעדיף, וואלה היום עם, אוקיי, איזה צורה בא לך? הצורה הזאת. אוקיי, ויש מה אני, עכשיו, ואז מה טוב רע, ואז אוקיי, מה אני חושב אני יכול להשפיע, לא חושב אני יכול להשפיע, ואז יש משהו נוסף. משהו נוסף, ואז משהו קורה. או שקרה משהו שמתאים למה שרצית שיקרה, או שקרה משהו שלא מתאים למשהו שרצית שיקרה. עכשיו, בדרך כלל אם קורה משהו שרצית שיקרה, אז אומר, וואלה, אני עשיתי את זה. ואם קורה משהו שלא רצית שיקרה, אתה אומר, וואלה, אני עשיתי את זה. אז אני לא אגיד שאני עשיתי את זה, אבל רציתי אחרת. וואלה, זה נגד רצוני. על מה מושתת כל החישובים? הרי כשאתה מחשב משהו, יש שם מטרה להגיע לאילת. עכשיו, אני אומר לך שפחות התעסק מהיבט מסוים, פחות התעסק מאיפה, מי מחליט לי, תבדוק על מה זה מושתת. כאילו, שאלה על מה זה מושתת היא יותר מדויקת. כאילו, מה עומד מאחורי החישובים בעצמם? למה אתה שואל? אתה מבין למה אני שואל לך למה אתה שואל? כי אנחנו יכולים במישור הפילוסופי לעשות לך 1, 2, 3, לדעת מה לוח, הגענו לשום מקום. אפילו בדילוג אחד. מה עומד? תפיסה סובייקטיבית, ובזה נגמר הדיון. סובייקטיבית? לא, אתה לא הבנת מה אמרתי כנראה. אתה יודע למה לא הבנת מה אמרתי? כי לא הבנת כל כך מה שאלת. אתה צריך את התשובה המלאה. טוב, טוב, מההתחלה. מה הסיפור שלך עם הפחד מכאבים? או מה הבנת עד כה? שאני לא רוצה כאב, כי אני חושב שזה גורם להרגיש רע. אתה חושב שמה יגרום לך להרגיש רע? כאב. אוקיי. ואני... לא כי אתה חושב שכאב גורם לך להרגיש רע, כי כרגע כשאתה מדמיין כאב הוא גורם לך להרגיש רע. אוקיי. ואני לא רוצה להרגיש רע. כן. ולכן אני לא רוצה כאב. אוקיי, אתה לא רוצה את האופציה שיהיה לך כאב, ולכן תפחד מכאב. עכשיו, מה השאלה נשאלת לה? מה אתה? לא רוצה כאב. למה כאב גורם לך להרגיש רע? למה כאב גורם לך להרגיש רע? כי... אני לא רוצה. למה? תראה, אתה שואל אותי. אני לא... זה לא חז... לא יודע מה... אז בוא נמצא תשובה אחרת. לא יודע תשובה אחרת. תקשיב, אנחנו עכשיו נעשה הפסקה, אתה תעשה תרגולות של כאבים, למה אני לא רוצה את זה? למה רע לי? למה רע לי? בסדר? עד שתמצא תשובה שתשכנע אותך, ואתה צריך להשתכנע, לא אני. הרי אם אתה לא משתכנע בזה, איך תשתכנע בזה שאתה כן רוצה את זה, או שמשהו אחר, הרי אתה עוד לא השתכנעת בזה, אני לא רוצה את זה. אז גם אני אגיד לך, זה לא משנה רוצה, לא רוצה, אבל לא התחברת לה, אני לא רוצה את זה.